אנחנו הגענו כבר לפרק שישי. ענה לך דודך יפה בנשים, ענה פנה דודך ונבקשנו עמך. דודי ירד לגן ולערוגות הבוסם לראות בגנים וללקוט שושנים. אני לדודי ודודי ליה רואים בשושנים. ואז משבח אותה הדוד, יפה את רעייתי כתרצה, נבא כירושלים, היומה כנגדלות, עשה בי עינייך מנגדי שם הריבוני וכו'. אז קודם כל אנחנו הגענו כבר לפרק השישי, אנחנו מתקדמים בצעדי ענק לקראת סוף המגילה. והפרק הזה, כמדומני הוא הפרק הכי קצר, בסך הכל י' ב' פסוקים. אולי אפילו פרק שלישי הוא י' א' פסוקים, הוא יותר קצר. אבל גם הפרק הזה, סך הכל י' ב' פסוקים, ואומות העולם, אחרי שראו את עם ישראל, כמה הם מוכנים, כמה כנסת ישראל מוכנה להעמית את עצמה על התורה, להעמית את עצמה על המצוות, כמו שלמדנו בפסחים, דפנון ג', מה ראו חנניה, מישאל ועזריה לקפוץ לכבשן האש, לקחו קל וחומר מצפרדעים. ומה צפרדעים שהם מתיירים מן האש, ואף על פי כן כדי לקיים רצון בורם ולקדש שם שמיים, היו קופצים לאש, והם משארותיך, זו המילה הכי ארוכה בתורה, והיו קופצים לאש, והיו נכנסים בתוך האש בשביל לקדש שם שמיים. ככה חנניה, מישאל ועזריה היו מוכנים לקפוץ לכבשן האש, העיקר לקדש שם שמיים. אז עם ישראל ממיתים את עצמם, גם גופנית ממש, וגם אם יגידו עליהם, עבדו, כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל, עבדו עבודה זרה, תעשו מה שאתם רוצים, העיקר שאתם תעזבו את האלוקים שלכם, מיד אומרת הגמרא, הם שרים לאחור, לא מסכימים לעבוד עבודה זרה. על זה אומרים אומות העולם, זה אלוהים כזה גדול יש לכם שאתם מוכנים להעמית את עצמכם עליו, מוכנים לזרוק את עצמכם לכבשן האש, כמו חנניה, מישאל ועזריה, כמו אברהם אבינו שזרק את עצמו לכבשן האש. עד כדי כך, אם אתם כל כך אוהבים אותו, אנה הלך דודך יפה בנשים, איפה הוא? אנה הלך דודך ונבקשנו עמך, גם אנחנו רוצים אלוה כזה, גם אנחנו רוצים להעמית את עצמנו על האלוקים שלנו. אז יש, דרשו את זה לשבח, שאומות העולם כל כך התרגשו מהמסירות נפש שעם ישראל מוכנים לשים על המצוות, מוכנים לשלם דמים יקרים בשביל לקיים מצוות, כמו שלמדנו בסוכה מ"א, שהגמרא אומרת שמה שרבן גמליאל קנה לולב באלף זוז, לולב כמה עלים, אתרוג, ערבה, הדס, לולב, קנה שמה באלף זוז. שואלת הגמרא, שמה מניינם היה תלוי השמוענה, ללמדך כמה מצוות חביבות עליהם שהיו מוכנים להוציא עון עתק על מצוות. לולב זה לא מצווה של תפילין, אדם הוציא עון עתק על תפילין, מעליש, למה? יישאר איתו לשנתיים שלוש התפילים האלה לפחות, אבל כאן בסך הכל שבעת ימים, ואחר כך זורק אותו, עושה אתרוג עושה מרקחת, אוכל את זה בט"ו בשבט, ואת כל הדברים האחרים שורף אותם בליל הסדר בערב פסח. אז מה? ובכל זאת הוציא אלף זוז, ללמדך שמצוות היו חביבות עליהם, כמו שלומד הגאון חידה בדבש לפי מערכה היות כף דלת, שהיו מוכנים מה שנקרא לשפוך דמים, לשפוך דמים, לשפוך כסף, העון עתק, בשביל לעשות רצון בוראם. היו מהדרים בכל המצוות, כמו שלמדנו כבר בעריכות שזה לי ואנווהו, קוף למד ג' עמוד ב' שבת, ב' עמוד ב' נזיר, י' א' עמוד ב' במסכת סוכה. כך למדנו בפאה בירושלמי, דף ב' עמוד ב' שורה אחרונה, ה' עמוד א' שורה ראשונה, תלוי איזה דפוס יש לכם. אז היו רוצים לעשות את המצוות באופן היותר יפה. כך כותב זוהר יתרו דף צדיק ג' על הפסוק, כבד את השם מעונך, ממה שלך נלך, מממונך, אפילו מהכסף שלך. אז אומות העולם יושבים מהצד ומסתכלים על עם ישראל, מוכנים להרוג את עצמם, מוכנים לשים את הצוואר שלהם כמו יצחק אבינו על גבי המזבח. כמה היו אנשים שרצו לאורך האינקוויזיציה, עם איזבלה המרשעת בספרד, הייתה רוצה להטיל את היהודים לתוך מרתפי האינקוויזיציה בעינויים איומים ונוראים, ובלבד להעבירם על הדת, ולא הסכימו, והיו מוכנים לשים את הצוואר שלהם ובלבד שלא יאמירו את דתם. אז אם זה כך, אז אומות העולם רואים את כל המסירות נפש הזאת ואומרים, אנה הלך דודך, אנה פנה דודך, נבקשנו עמך, גם אנחנו רוצים את האלוה הזה. אם ככה אתם מוכנים להמית את עצמכם עליו, לשפוך כסף עליו, לקום בבוקר לבית הכנסת מוקדם, בבית אלוהים נהלך ברגש, ברגש ראשי תיבות, ברד, רוח, גשם, שלג, מוכנים תמיד ללכת לבית הכנסת, מוכנים תמיד לעשות מצוות, אפילו שזה קשה, אפילו שזה כואב, אם זה ככה, נבקשנו עמך, גם אנחנו רוצים. זה יש דורשים לשבח. אבל יש דורשים לגנאי, שאומות העולם באים אומרים, אם באמת יש כזה אלוה גדול,
אנה הלך דודך היפה בנשים? איפה הוא בדיוק? איפה הוא? למה אתם מיוסרים? אנה הלך דודך היפה בנשים? יסורי הגוף יש לכם. אנה פנה דודך ונבקשנו עמך? יסורי הנפש יש לכם. אתם עמוסים בצרות. אם האלוה שלכם כזה גדול, איפה הוא בדיוק? איפה הוא? לאן הלך? אנה פנה דודך? אנה הלך דודך? והם כאילו בלשון של אירוניה, הם כאילו צוחקות עליה, אומרות לה, כנסת ישראל, איפה הוא האלוה הזה? בוא נבקש אותו איתך. איפה הוא? תראי לנו איפה הוא. אבל אין, לא רואים השגחה פרטית. ככה אומות העולם דורשים לגנאי. אז יש דרשו לשבח, יש דרשו לגנאי. יש דרשו לשבח, איזה אלוה גדול יש לכם, נבקשנו עמך. ויש דרשו לגנאי, אם זה אלוה כזה גדול, איפה הוא בדיוק? תראי לנו, נבקשנו עמך. הכמן שאין. אז אם אין, אז ממילא, ממילא צוחקת עליה, צוחקות עליהם, על עם ישראל, אומות העולם. יש מי שדרש, כך כותב רבי יעקב קולי במדרש מעם לועז. אנה הלך דודך היפה בנשים, זה בית ראשון. אנה פנה דודך ונבקשנו עמך, זה בית שני. בית ראשון ובית שני, אומרת הגמרא עליהם בדף ט' במסכת יומא. מהי דכתיב יראת השם תוסיף ימים ושנות רשעים תקצורנה. יראת השם תוסיף ימים, הפשט של הפסוק אומר שאדם שיש לו יראת השם, אז מוסיפים לו אורך ימים בימינה ובשמאלה אושר וכבוד. אדם שלומד תורה, מוסיפים חיים על חייו, אפילו נגזר עליו מעצם בריאתו שימות בגיל 70. כיוון שלומד תורה, אורך ימים בימינה, מוסיף לו עוד ימים. אדם עוד לומד תורה, מוסיפים לו אקסטרה ימים. למה? שיעשה עוד מצוות, שיעשה עוד תורה, שיפיץ עוד את תורתו ברבים. אז יראת השם תוסיף ימים, שנות רשעים תקצורנה. אדם שהוא רשע, מורידים לו מהמכסה של החיים שלו עד שלא נשאר ממנו כלום, ואז הוא מת צעיר, וזה נקרא מיטת קרת. אז הוא צריך למות לפני גיל 50. מחלוקת בין הבבלי לירושלמי. הירושלמי מועד קטן כפחת כותב מגיל 60. הירושלמי במסכת ביקורים בדף וב כותב מגיל 50. הוא מביא שמה על תחריטו את שבט הקעתי, תחריטו לשון קרת. שבט הקעתי היו חוזרים מהעבודה בגיל 50, היו חוזרים מהעבודה הלוויים, אז גיל 50. אז בגיל 50 מי שמת מגיל 50 ומטה, מיטת קרת. לעומת זאת הירושלמי דף כפחת במועד קטן מגיל 60 ומטה. נפקא מינה לעניין חגיגה. אדם רוצה לחגוג יום הולדת, אנחנו לא חוגגים בדרך כלל ימי הולדת. כך כותב שאלות ותשובות הלל אומר סימן למתת. כך כותב ערוגות הבוסם, סימן למד א', שאלות ותשובות מגדלות מרקחים, סימן רשתת וב, שאנחנו לא חגיגים ימי הולדת. אף על פי כן כתב רבנו יוסף חיים בפרשת וראה שנה ראשונה, שאנחנו כן נוהגים קצת לעשות איזה מסיבה, איזה חג. אז אדם שרוצה לעשות מסיבה, ימצא יום הולדת שיש סיבה למסיבה. כגון מה? גיל 50 או גיל 60, שהוא יצא ממיטת קרת, אז יעשה מסיבה גדולה. אז המחלוקת, הנפקמינם בין הבבלי לירושלמי תהיה, לעניין, מתי עושים את המסיבה הגדולה? מתי הוא יוצא ממיטת קרת? לפי הירושלמי 50, לפי הבבלי 60. הנה חינמי, אדם יעשה קצת מסיבה גם בגיל 50, גם בגיל 60, סוף סוף זכה ל-50 שנה יום כיפור, 50 שנה לולב, 50 שנה מצה, 50 שנה זכה ל-4 כוסות בפסח. אז כמן שיש לו את המעלה הזאת, אז הוא צריך לחגוג ולשמוח. אז הפשט של הפסוק, יראת השם תוסיף ימים, זה בית ראשון, זה הפשט, יראת השם תוסיף ימים, שאדם אם יש לו יראת שמיים, מוסיף לו ימים, שנות רשעים תקצוריה, אדם שאין לו יראת שמיים, יורד לו החיים שלו, המכסה של החיים שלו. אבל הגמרא לא דרשה כך. הגמרא מדף ת' עמוד א' במסכת יומא אומרת, יראת השם תוסיף ימים זה בית ראשון, שנות רשעים תקצורנה בית שני, שבית ראשון עמד 410, בית שני עמד 420 שנה. למרות שבית שני זה שנות רשעים תקצורנה, הוא עמד 10 שנים יותר מבית ראשון. ולכן הגמרא הייתה, היה לה הכרח לפרש את זה. כי אני הייתי אומר, יראת השם תוסיף ימים זה בית שני. למה בית שני זה 420 שנה? בית ראשון זה 410, אז אולי יראת השם תוסיף ימים זה בית שני, שהוא עמד יותר מבית ראשון 10 שנה. כמה שמעלן, יראת השם תוסיף ימים בית ראשון, שבסך הכל שימשו שמה 12, 13 או 16, תלוי בגרסאות כהנים גדולים. אבל לעומת זאת בית שני, שימשו שמה למעלה מ-300 כהנים גדולים. צמם, אלעזר בן חרסום, שהוא שימש 11 שנה, ישמעאל בן פאבי 10 שנה, 40 שנה שמעון הצדיק, ועוד 80 שנה יוחנן כהן גדול.
גדול. יצא 80 ו-40 ו-10 ו-11, כמה שיצא, תוריד מ-420, מה שיצא, תחלק ב-300, יצא לך שכל כהן לא היה משלים שנתו. 0.844444 חודשים. זהו. אז ממילא בית ראשון עשו עבירות, ובית שני גם עשו עבירות. אומרת הגמרא, מה איכא בניו? בית ראשון, על מה נחרב? עבודה זרה גילוי עריות שכיחו ימים. ובית שני נחרב על שנאת חינם, ללמדך שגדולה שנאת חינם שקולה כשלוש עבירות של התורה. לכן אמר, אנא לך דודך יפה בנשים, בית ראשון, אנא פנה דודך ונבקשנו ממך, בית שני. מיד מה אומרת שמה הראיה? אומרת דודי, מה אתם צוחקות עליי? אתם אומות העולם לא מתביישות? אתם אומרות איפה הדוד שלך? לאן הלך הדוד שלך? הוא פה, הוא פה! הוא רק, דודי ירד לגנו להרוגות הבוסם לרעות בגנים בללקות שושנים. הלך להכין לי זר של פרחים, הוא תכף חוזר. עוד מעט מביא לי תשורה, עוד מעט מביא לי איזה מנחה שלוחה. עוד מעט, והוא לא סתם הלך. לא דודי הלך לקזינו. דודי הלך להרוגות הבוסם, לראות בגנים ללקות שושנים. בשביל מי השושנים האלה? בשביל האהובה שלו, בשבילי. אז אותו, הוא ירד למטה, כשם שאדם, שהוא רק שנייה ירד למטה, אני יודע מה, לכתוב פרח להביא לאהובה שלו, כדי לפייס אותה. אז ירד ומיד חוזר, לא הלך למדינת הים, לא נסע למרחקים, אלא הגיע כאן, תוך שנייה ירד למטה וחוזר, ככה עונה להם כנסת ישראל. אתם צוחקות אליי, אומות העולם, אומרים, מה נהלך דודך? חלה פנה לדודך מקשנו עם אך. ככה אתם אומרים עלינו? תדעו לכם שדודי רק ירד רגע, ירד לרגע קט, וגם שהוא ירד, הוא לא ירד סתם, ירד להכין לי מתנה, ירד להביא לי איזה דורון. אז היא אמרה, דודי ירד להרוגות הבוסם. אופן זמני ומיד הוא חוזר. יש, היה איזה מקרה מאוד מצער שהייתי רב בניו יורק, עוד זה היה עוד לפני מיאמי, שהיה איזה בחורה אחת מסכנה למעלה מגיל 50, כבר נושקת לגיל 60, והיה לה בן אחד, והיא גרושה מאישה. אז כן, ילד הזה, לא עליכם, ילד טוב היה, אבל יום אחד הלך לשחק ליד הפסי רכבת לעשות גרפיטי. אתם יודעים מה זה גרפיטי? כל מיני ציורים ליד הזה, עשה את הגרפיטי הזה, והרכבת הגיעה, וכל החברים שלו ברחו, והילד הזה המשיך לעשות את הגרפיטי, רצה לסיים את הציור שלו, באה הרכבת, העיפה אותו, עשתה אותו חלקים. עכשיו זה הילד הזה, הוא הילד היחיד שיש לאישה הזאת, והיא גרושה למעלה מגיל 50, לא תלד יותר. וגרושה גם, וזה כל החיים שלה הילד הזה היה. אז היא באה אצלי לבית מדרש, שאלה אותי האם מהיום והלאה יכולה להתפלל על עצמה למות. היא לא רוצה יותר לחיות. אז גם כן רצתה לדעת קודם כל למה הקדוש ברוך הוא לקח לה את הילד, ובית, אם מהיום מותר לה להתפלל למות, מותר להתפלל או אסור להתפלל למות? אדם רוצה למות, הוא לא שולח יד בנפשו, לא מדובר על אחד שמתאבד. אדם שמתאבד למיטתו ורוצה להתפלל למות, האם מותר או לא? זו הייתה השאלה שלה, וגם רצתה לדעת למה. אז אני כתבתי בשאלות ותשובות שלי תשובה ארוכה בזה, האם מותר לבן אדם להתפלל למות או לא, אבל קודם כל הקדמתי את הפסוק הזה. אז זוהר כותב בזוהר פרשת זוהר חדש דף חפאי עמוד ב', הוא מביא את הפסוק הזה, איך כתוב שמה? דודי ירד להרוגות הבוסם. אמר רבי יהודה, משל למלך שהיה יורד לגנו וראה אז שושנים יפות, כיוון שהתלהב מהם, ישב בצדם, אכל, שתה, רווח לו, ראה את הפרחים, רווחה דעתו, ירד ליום שמחורת, ראה אותם כמושים. השושנים איבדו את הכוח שלהם וכבר נבלו. אמר, חבל לא ליקטתי את השושנים האלה, שמתי אותם בבזה, באגרטל אצלי על השולחן, בארמון. אומרת הגמרא, לשנה אחרת ירד המלך עוד הפעם וראה הפעם עוד פעם זוג שושנים, אמר, הפעם אני אקטוף אותם, לא נופלים פעמיים באותו בור. כתף את השושנים האלה ושם אותם אצלו בארמון. אמר רבי יהודה, מלמד שהקדוש ברוך הוא הורג ילדים קטנים שיודע שהם עתידים להחמיץ. וככה הזוהר מדבר שם על ירבעם בן נבט, וכמובן שזה גמרא בסנהדרין בדף קב. הגמרא אומרת שמה שביקש הקדוש ברוך הוא לסלק את ירבעם בן נבט מהעולם, כי ידע שעתיד הוא להחמיץ. אמרו לו מלאכי השרת, מה ירננו עליך הבריות? מה יגידו עליך ריבון העולמים? שאתה לוקח ילדים צדיקים מהעולם? אמר, אז נניח אותו. הניח אותו ובסוף עשה שתי עגלים, אחד בדן, אחד בבאר שבע, הביא כנגד הזון דקליפה, עגל אחד כנגד סמך מהם, עגל אחד כנגד למד יוטה, פנוק בדקליפה, ונתן להם להשתחוות אליהם. אמר הקדוש ברוך הוא, חבל שהקשבתי לכם. ככה הוא אומר למלאכי השרת, הייתי צריך לקחת את הילד הזה באיבו. אז ממילא היה מת זכאי ולא מת חייב. כמו שלמדנו,
על בן סורר ומורה. אבל הזוהר שם ממשיך ואומר שככה עשה הקדוש ברוך הוא עם חנוך בן ירד. הלו חנוך בן ירד היה מעשרה צדיקים שנכנסו לגן עדן בחייהם, חנוך בן ירד, אליהו הנביא, משיח בן דוד וכו'. אז חנוך בן ירד הוא הראשון. לא כתוב היה מות חנוך, איך כתוב בפסוק? והתעלה חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. והתעלה חנוך, לקח אותו אלוהים, לא כתוב הרג אותו, לא כתוב במיתו, לא כתוב היה מות חנוך, לקח אותו. מלמד שהפך חנוך ללפיד של אש הגוף שלו, והקדוש ברוך הוא הרים אותו לגן עדן ונכנס חי לגן עדן. למה? כי ידע הקדוש ברוך הוא שאם הוא משאיר את חנוך בעולם, חנוך עתיד להחמיץ. הקדוש ברוך הוא לא רצה את זה. עם ירבעם הוא לא עשה את זה, אבל עם חנוך בן ירד הוא כן עשה את זה. לכן כותב שם הזוהר שהקדוש ברוך הוא לוקח ילדים קטנים שהוא יודע שהם עתידים להחמיץ. ואת הזוהר הזה ראיתי בוורסיות שונות, בגרסאות שונות, באוספות, בהורדות, בעוד תוספות, מיני תוספות, גם בזוהר משפטים דף קוף יוד ג', זוהר בו דף למד חי, זוהר בראשי דף נון וב, זוהר שמות דף יוד עמוד ב', וכל המקורות האלה, ויש עוד הרבה מקורות, רק אני לא רוצה להלאות אתכם עם כל המקורות, בעזרת השם תפתחו את התשובה ותקראו אותה שמה, אבל זה מה שניסיתי לנחם את האמא, שזה לטובה, זה קל לדבר, זה קל לדבר. פה לא מדובר על איזה אמא אחת שהיא צעירה שהיא תביא עוד ילדים, וגם לא מדובר על אמא שיש לה ילדים אחרים שבהם היא תתנחם, אין לה כלום. אבל הגמרא אומרת כל המתקשה על מתו, דף כ"ז במסכת מועד קטן, שלוש ימים לבכי, שבעה להספד, שלושים לתספורת, אמר הקדוש ברוך הוא אין אתם מרחמים עליו יותר ממני. כמו שהגמרא מביאה שם מעשה על אותו אחד שהילד שלה מת, בכתה בכתה בכתה, באה אלי ערבה, אמר לה מה את בוכה, אם את לא מפסיקה לבכות תכין את המזוודה לילד השני. אומרת הגמרא, המשיכה לבכות, מת לה עוד בן. אמר לך, גברת, תיזהרי, אני מזהיר אותך שלא תמשיכי, תתקשי על מתך יותר מדי, אם לא תכין את המזוודה לילד השלישי. לא הקשיבה לו. אומרת הגמרא, עד שקברה שבעה ילדים, ואחרי שקברה שבעה ילדים המשיכה לבכות, אמר לה, תכין את המזוודה לעצמך או שתפסיקי. לא הפסיקה, מתה גם היא. לכן ברור שזה קל מאוד לדבר ולהגיד מתקשה על מתו, לא מתקשה על מתו, אבל אדם שקובר את הילדים שלו, אין לך צער יותר גדול מזה. דפי עמוד ב' במסכת ברכות, הגמרא אומרת שמה שכמה צער יש לבן אדם שקובר את הילדים שלו, עושה גמילות חסדים ולומד תורה, הרי זה מזבח כפרה, נמחלו כל עוונותיו, כיוון שאת גיהינם הוא סבל פה. אז הפסוק הזה, דודי ירד לגנו לערוגות הבושם, קדוש ברוך הוא יורד לעולם הזה לראות בגנים ללקוט שושנים, לקחת ילדים עוד באיבם, ילדים צעירים, לקחת אותם, ללקוט שושנים, ללקט אותם מן העולם הזה, כדי שלא יהיה, כדי שלא יחמיצו. בהזדמנות אחרת אולי ניגע בכל הסוגיה הזאת קצת יותר באורך, אבל היום אנחנו עוסקים בשיר השירים, אז אני לא רוצה יותר מדי לפתוח עוד לינקים, אנחנו לא נצא מזה. מה אחר כך אמר? אני לדודי ודודי לי הרואה בשושנים, כיוון שאומות העולם אמרו נבקשנו עמך, עונה להם הרעיה, אין לכם מקום. מה אתם רוצים להיות גלגל שלישי? תחזיקו לנו תנר? מה אתם תעשו? אני לדודי ודודי לי זה מסעדה לשתיים, יש שתי כיסאות, הם אומרות נבקשנו עמך, אנחנו נבוא איתך, אנחנו גם רוצות סיפור אהבה עם הקדוש ברוך הוא. אומרת להם הרעיה, לא מתאים, אני לדודי ודודי לי זהו, זה מה שיש, אין לכם מקום, אתם לא יכולים להיכנס כלום. ויש מי שאמר אני לדודי תערותא דלתתא, ורק אחר כך דודי לי תערותא דלאלה. יהיה קודם כל אני לדודי, בן אדם יתעורר, יעשה את ההשתדלות שלו עד איפה שידו משגת, בתורה, בצדקה, בתפילה, בהתבודדות, ביישוב הדעת, בברכות מרבנים, בקברות צדיקים שישתתח, יעשה את ההתערות הדלתת שלו עד איפה שיכול, ואחר כך דודי לי הוא יראה ישועות. אבל לא יכול להיות שהוא יראה ישועות בלי שהוא יעשה השתדלות. אז אני לדודי זה התערות הדלתת, דודי לי זה רק אחר כך התערות הדלעלה. ועוד אמר, הרועה בשושנים. אמר רבי יהודה, אל תקריא הרועה בשושנים, אלא הרועה בשושנים. הקדוש ברוך הוא רואה ומשגיח באלה שיושבים בשונים. במי הקדוש ברוך הוא שם את מרבית ההשגחה שלו? במי שלומד תורה, מי שגודל בתורה, מי שצומח בתורה, הקדוש ברוך הוא מביא עליו השגחה יותר, כמו שאומר הזוהר על הפסוק, והחוכמה תעוז לחכם יותר מעשרה שליטים. אין לך מעלה גדולה יותר גדולה מזאת שיש לך חכם, שהחכם הזה הוא לומד תורה, הקדוש ברוך הוא שומר עליו. ובפרט מה שכותב הזוהר, יש זוהר מקסים, זוהר ועירה קופתת וב. אני חושב שזה זוהר, זה פעם אחת בזוהר, זה פשוט לי, בכל ספרי הזוהר אני זוכר את זה רק פעם אחת, אבל זה כל כך אבן יסוד בהשגחה של הבורא ברוך הוא. אומרת שמה הגמרא, אמר רבי יוחנן, אין הקדוש ברוך הוא צריך להביא צרות לבן אדם, אלא הוא רק מסיר ממנו את ההשגחה והצרות באות לבד.
ואת כל הזוהר, הזוהר כתוב בארמית, למעט מקומות בודדים ששם כתוב בעברית. והמשפט הזה כתוב בעברית. שלא יהיה טעויות, שלא יהיה מאן דהוא שיפרש אחרת. אין הקדוש ברוך הוא צריך להביא מכה לבן אדם, או צריך להביא יסורים לבן אדם. הוא רק מסיר את ההשגחה ממנו, והצרות באות לבד. וההשגחה של הקדוש ברוך הוא נקראת פנים. לכן אנחנו מברכים בברכת כהנים, יאר השם פניו אליך ויחונקה. אנחנו מבקשים את ההשגחה שהקדוש ברוך הוא יאיר את ההשגחה שלו עלינו. וזה מה שאומר הקדוש ברוך הוא בשירת האזינו. אסתירה פני מאמר אמה אחרית. אני לא אביא להם צרות. הם לא רוצים שהם יעשו עבירות, לא יכול להסתכל עליהם שהם עושים עבירות. הם עושים חטאים, לא יכול להביט בהם. אז הקדוש ברוך הוא מה עושה? פשוט לא מסתכל, לוקח את הפנים שלו ומסובב את הפנים שלו, ממילא צירי גיהינם מתגברים, הצרות של הבן אדם באים לבד. לכן אמר אסתיר הפני מהם, אני לא אביא להם צרות, רק אסתיר הפני. זה ההשגחה שלי, אני מסתיר את הפנים שלי מהם, הם אחריתם ואחריתו עדי עובד, הם יעבדו. למה הקדוש ברוך הוא לא צריך להביא צרות, רק לא שומר על האדם. וזה ההבנה שהשגחה פרטית חופפת על האדם כל רגע, כל שנייה ושנייה. למה? שאם לא היה השגחה פרטית, כמה צרות היה צריך לבוא לבן אדם? זוהר פרשת אחרי מות דף סמך וב, כותב שם הזוהר, שאם לא הקדוש ברוך הוא מרחם על הבן אדם, בן אדם לא היה עומד רגע אחד. וכותב שם הזוהר, לא מגיע לאדם אחד ממאה מהצרות שצריכות לבוא עליו. אחד ממאה. זאת אומרת, כמה צרות יש לך? פי מאה צרות היית צריך לקבל. רק הקדוש ברוך הוא מרחם, מאיר פניו אליך. וזה מה שאומר קין, זוהר פרשת בראשית דף למד וב. אומר שמה הזוהר, אנא מפניך אספר, והיה כל מוצאי ויארגני. מה אומר קין? אומר, אנא מפניך אספר, הפנים שלך ששומרות עליי, אני אהיה נסתר מהם, הם לא ישגיחו בי יותר, וממילא היה כל מוצאי ויארגני, כי אין עליי כבר השגחה שחופפת, ששומרת עליי. לכן אדם צריך ללמוד הרבה תורה, ואז ההשגחה תחוף עליו. ועל זה אנחנו אומרים חוכמת אדם תאיר פניו. חוכמת אדם הפשט שאדם חכם הפנים שלו מאירות, אבל על דרך הדרש שהסברתי עכשיו, חוכמת אדם הוא לומד תורה, תאיר פניו של הקדוש ברוך הוא על הבן אדם. כי מי שלומד תורה יש עליו השגחה פרטית. על זה אמר, אני לדודי ודודי לי הרואה בשושנים, לא רואה אלא רואה, הוא רואה את אלה שיושבים בשונים, הוא שומר עליהם מכל רע, מכל משמר. אחר כך מה המשיך לומר? יפה את רעייתי כתרצה, ענווה כירושלים, איומה כנגדלות. אמת, אני אגיד לכם, חיפשתי ביאורים על הפסוק הזה, כמעט ואין. כמעט ואין. לפחות לא ביאורים שהם מתוקים, שמניחים את הדעת, אבל יפה את רעייתי כתרצה, אז המצודות כותב שתרצה הזאת היא עיר בירושלים, בארץ ישראל, שהיא עיר יפה, שהיא עיר, אז רצה לרמוז לרעיה שלו, שכמו העיר הזאת, כל מי שנכנס אליה נהנה מהבניינים היפים, מהגשרים, מהמנהרות, מהמגדלים, אז יש כל כך הרבה, העיר הזאת היא מהגנים, יש כל כך הרבה יופי בעיר הזאת, זאתי ככה אדם שמתחתן, אדם שמתחתן עם הרעיה הזאת. הרעיה הזאת יש לה מעשים טובים, יש לה מידות טובות, יש לה ידיעות בתורה. אז הרבה דברים טובים יש בעיר, ככה הרבה דברים טובים יש ברעיה. אז זה אמר יפת רעייתי כתרצה. תרצה זה אחד מהערים שהיו בארץ ישראל. ואחר כך אמר נווה כירושלים. הגמרא לומדת בדף ממתת במסכת קידושין, 10 קבין יופי ירדו לעולם, 9 נטלה ירושלים ואחד כל העולם כולו. אז ירושלים יפה, אז רצה לשבח את הרעיה הזאת. כולם רוצים את ירושלים, הישמעאלים, הנוצרים, ואנחנו, זה שירושלים שלנו, של היהודים. אז אנחנו, כולם רוצים אותה. וזה פלא, למה ירושלים לא הייתה יושבת במקום אסטרטגי אף פעם. היא לא יושבת בין עיר לעיר. אם היית אומר שהיא יושבת במקום אסטרטגי, כמו קיסריה, כמו מקום שצריך, אפשר, שחייב לעבור דרכו, אז אפשר היה לקחת מיסים. אני עכשיו פה יושב. איך אני? אני על כל צוואר של גוש דן. אני יושב. עכשיו באתם מהצפון, רוצים לעבור לדרום? בבקשה, אחוזים, קומיסיון, מעבר. ככה זה. אז פעם בימי קדם מה היו עושים? היו כובשים מקומות שהם היו יושבים במקום אסטרטגי. בשביל מה? שכל מי שירצה לעבור לצד השני יביא קומיסיון.
חמצן, יביא כסף בשביל לעבור. ירושלים אף פעם לא הייתה יושבת על מקום אסטרטגי. אתה עולה לירושלים, לאן יש ללכת? רק למדבר. מקסימום מתל אביב כדי להגיע לקזינו ביריחו. מקסימום. היא לא יושבת במקום אסטרטגי. זאת ועוד. לא רק שהיא לא יושבת במקום אסטרטגי, והוא לבדו תימה למה אנשים, למה אומות העולם מקדם קדמתה רצו את ירושלים. אז זה לא ברור למה הם בכלל רצו אותה, כי זה לא יושב במקום חשוב. גם אין מים. אף פעם לא היה מים בירושלים, תמיד היה מחסור במים, תמיד הבעיה העיקרית של תושבי ירושלים מקדם קדמתי היה עניין המים. אז מה פתאום רוצים את ירושלים כל האומות? היום עוד אני מבין, היום זה לא כל כך נורא, יש מכוניות, יש תשתיות, אבל בימי אבותינו, למה רצו את ירושלים? לא במקום אסטרטגי, בעיות של מים, אין כאן מישור, אז קשה לגדל, בדרך כלל מגדלים במישור, אולי בערים, אבל כאן בערים, כדי לגדל בערים אתה צריך מים. וכאן הבעיה הייתה תמיד עניין המים, הייתה מדבר באמצע שום מקום יושבת ירושלים, ובכל זאת כולם רוצים אותה. על זה משבח אותה הדוד, יפת ראיתי כצרצה נווה כירושלים. כמו ירושלים כולם רוצים אותה, גם את ראיה כל כך יפה, כל כך משובחת, עם מידות כל כך טובות, כולם רוצים אותך. ועוד יש ביורו נווה יפת ראיתי כצרצה למרגלות סיני, שאמרנו נעשה ונשמע אחר כך. נווה כירושלים זה במדבר, 40 שנה שהייתם במדבר. איומה כנגדלות, זה בחטא העגל, איזה חטא איום ונורא. על זה אמר איומה כנגדלות. אחר כך אמר, עשה בי עינייך מנגדי, מנגדי, שהם ארעיבוני, צריך כעדר העזים שגלשו מן הגלעד. מה זה עשה בי? יש מי שאומר עשה בי, זה, אני לא רוצה לראות את זה, לא רוצה לראות את העיניים שלך, תקחי את העיניים שלך ממני, לא יכול כשאת בוכה לי. כשעם ישראל בוכים להקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא יכול כנגדם. הגמרא לומדת בבבא מציעא בדף נ"ט וגם בברכות ל"ב, הגמרא אומרת מיום שנחרב בית המקדש, אף על פי שערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. וזה חושן משפט סימן רש כף חץ. אז הדמעות שכנסת ישראל בוכה, הקדוש ברוך הוא לא מסוגל לעמוד כנגדה. ולפעמים בן אדם לא מגיע לו. או בן אדם מתפלל על משהו וזה לא טוב לו, לא טוב לו, הוא מתפלל בדמעות שליש, הוא רוצה להיות ראש עיריית ירושלים, זה מה הוא רוצה, להיות ראש עיריית ירושלים, או הוא רוצה תפקיד בכנסת, לא בכנסת הגדולה של רבותינו, בכנסת החטאים, פה שם על איזה גבעה יושבת בירושלים, על איזה גבעה, שתי אותיות, מתחיל ברש נגמר במם. אז שם יש עד היום שמה משפחה של עורבים, שסיטרא אחרא, איפה שיש סיטרא אחרא עורבים באים, איפה שיש קדושה היונים באים. אז לפי זה אדם רוצה עכשיו לבכות, רוצה עכשיו בוכה בשביל איזה תפקיד, והוא לא יודע שמה הקבורה שלו, או בוכה על איזה שידוך. יש גמרא במועד קטן י"ח, הגמרא אומרת שרבה פעם ראה איזה בחור צורח בוכה, פתח ארון קודש ודמעות שליש צועק. אמר לו, על מה אתה בוכה? מישהו מת אצלך במשפחה? יש איזה חולה? אתה, על מה אתה ככה עושה רעש וצלצולים? אמר לו, הרב, יש איזה בוליסה אחת, אני רוצה אותה והיא לא רוצה אותי, ואני מתפלל להשם שייתן בלב שלה שתרצה אותי. אומרת הגמרא, אמר לו, לא יביש גדה שכמוך, לא מתפלל ככה, אולי זאת לא שלך, אז תתפלל שאם זה שלך זה יצא, ואם לא שלך אז שיקח אותה מי שיקח אותה, מי ששייך לו. אומר לו, לא הרב, היא שלי, אני אומר לך, זאתי שלי, אני מכיר אותה, זה בדיוק מה אני אוהב. אומרת הגמרא, אחרי שנה חזר רבה לאותו מקום, שוב שם דמעות וצעקות ובכיות, נכנס לאותו בית הכנסת, אומר, ראה עוד פעם את אותו בחור. אמר לו, תגיד לי, עד עכשיו אתה מתפלל בשביל לקבל את הבחורה עם משנה שעברה? אמר לו, לא הרב, התחתנו ואני לא יכול לסבול אותה, או שהיא תמות או אני אמות. ככה הגמרא אומרת שמה, לא יכול לסבול אותה. אמר לו רבה, אמרתי לך שלא מתפללים כך? תתפלל שאם זה שלך תקבל, אם לא שלך אתה לא רוצה אותה. לכן לפעמים האדם בוכה לדברים שהוא לא יודע למה הוא בוכה, הוא זועק ומתפלל ומבקש דברים שהוא אפילו לא יודע מה הוא מבקש. לכן הגמרא מדוקדקת, מיום שנחרב בית המקדש אף על גב דשערי תפילה לא ננעלו, שערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. אם שערי דמעה לא ננעלו, למה צריך שערים? בשביל מה צריך שערים? הגמרא הייתה צריכה להגיד, מיום שנחרב בית המקדש שערי תפילה ננעלו והדמעה לא ננעלו, מי שבוכה. אבל שערי דמעה לא ננעלו, משמע יש שערים, משמע לפעמים סוגרים את השער אף על גב שהוא בוכה.
אלא בהכרח שלפעמים הקדוש ברוך הוא מרחם על הבן אדם ואומר לבן אדם, אתה יודע מה? הפעם גם שאתה בוכה אני סוגר את השערים. למה אתה מבקש דברים שלא טובים בשבילך? אתה רוצה להיות ראש העירייה או חבר בכנסת, או רוצה את הבוליסה הזאת והיא לא טובה בשבילך. שם זה המוות שלו, שם היא תקבור אותו. אז לכן שערי דמעה לא ננעלו. מתי לא ננעלו? בדרך כלל שאדם מבקש דברים שהם לטובתו, רק מה לעשות? יש כתרוגים, אז שערי דמעה לא ננעלו. אבל לפעמים הוא מבקש דברים שהם לא לטובתו. זה דברים רעים, זה הוא לא צריך אותם. לכן יש שערים שגם השערים האלה לפעמים סוגרים לו אותם. ועל זה אמר, עשה בי עינייך מנגדי, שהם הריבוני. לפעמים הנשמה בוכה, לפעמים הבן אדם היהודי בוכה, קדוש ברוך הוא אומר, לא רוצה לראות את הדמעות האלה. זה לא לטובתך, מה אתה מבקש? עשה בי עינייך מנגדי, סור ממני, לא רוצה לשמוע את התפילה שלך, זה לא טוב לך. אתה מתפלל לדברים שלא טובים לך. לכן אמר, עשה בי עינייך מנגדי. ויש מי שאמר, בן אדם, מדובר פה על בן אדם שבוכה על הגאולה, רוצה שיבוא כבר משיח צדקנו, והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא רחמנות, שיגאל אותנו כבר, מהגלות המר הזה, כמה אפשר כבר. לכן אומר, לא, אל תבכה על הגלות עכשיו. למה? עשה בי עינייך מנגדי, אני לא יכול לעשות כלום עם הדמעות שלך. למה? בגלל שעשיו הרשע כבר בכה, כשמוע עשיו את דברי אביו, ויצעק צעקה גדולה ומרד מאוד, ויאמר אחי קרא שמו יעקב, ויעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח ואתה לקח את ברכתי, קרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. אז הוא בכה, שתי דמעות הוריד אותו רשע, בא להוריד דמעה שלי אישית. מה מלאך מיכאל החזיק לו את הדמעה, שאם היה מוריד עוד דמעה אחת לא היה תקומה לשונאים של ישראל. ועל זה אומר רבנו יוסף חיים, אנחנו שמים שלוש פרוטות בויברך דוד, שתי פרוטות ראשונות כנגד שתי דמעות של עשיו, ואחר כך הפרוטה השלישית והאחרונה כנגד הדמעה האחרונה שבקושי זלגה, שתי דמעות כנגד הצרה, צרה זה תמיד דינים. ואחרי זה מוסיפים את הדמעה השלישית, זה כנגד הסגול, שנאמר והייתם לי עם סגולה, סגול זה תמיד חסדים. לכן אנחנו שמים למתק את אותם דמעות שבכה אותו רשע. ועל זה אומר הזוהר בדף י' ב' זוהר שמות, בתחנונים מוביליהם בבכי יבואו, ובתחנונים מוביליהם. אין ישראל נגאלים אלא עם הדמעות, עם הבכי. מתי יגאלו? מתי שהשתלמו דמעותיו של עשיו. לכן אומר פסוק, שבי עינייך מנגדי, מה תבכי לי עכשיו? תלכו, תלכו ללמוד תורה. איך אומר הזוהר והתחנן דף ר' עין, השקו הצון הולכו רעו, אתם רוצים שהגאולה תבוא? אין תבעיון בעיו שובו איתיו. זוהר תרומה כופלה מדמות ב', זוהר ויקרא דף כף בית, אם תבעיון בעיו שובו איתיו. אם תעיינו בתורה, התורה תגיד לכם, אתם רוצים להיגאל? שובו איתיו, תשובו בתשובה, לא בשבילי, בשבילכם. היום אם בקולות תשמעו, צדיק ח' עמוד א' בסנהדרין, לא ככה אמר רבי יהושע בן לוי, אמר לו משיח צדקנו, היום יבוא משיח, מתי אם בקולות תשמעו? אז לכן על זה אמר, עשה בי עינייך מנגדי, לא רוצה לראות את העיניים, את הדמעות שלך, שאין עכשיו, אין לכם תשובה, אין לכם מעשים טובים, אז מה יעזור שאתם בוכים להיגאל? אתם רוצים להיגאל? תבכו, אבל שיהיה לכם גם הכשר המעשים, כישרון המעשים, שרק אם יש זה, אם דמעות זה מועיל. אבל יש אדם בוכה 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 ועושה עבירות, אז מה אתה בוכה? אל תבכה ואל תעשה עבירות. זה פירוש שני, סבי עיניים מנגדי. פירוש שלישי, זה בדיוק הפוך, הסבי לא זה תרחיקי, מנגדי זה הסבי עינייך כן נגדי, לא מנגדי, כן נגדי, היינו תביא את העיניים שלך אליי, הסבי עינייך, למה את תומנת את, ה, את, ה, את הפנים שלך ב, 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 בידיים שלך מאחורי, מסובבת לי את הגב, הסבי עינייך, תביא את העיניים שלך כנגדי, שאני אראה אותך, תבקשי ממני מה שאת רוצה, הרחב פיך ומלאו, גמרא אומרת יותר משעגל רוצה לנוק פרה רוצה להעניק, הקדוש ברוך הוא יש לו שפע, לתת. רק הרחב פיך ועמלאו, הרחב פיך בתפילה, תבקש, תיתן, תקבל על עצמך קבלות, עמלאו, אני אמלא את המשאלות לב שלך, אבל הרחב פיך בתפילה, תבקש. לכן אמר, הסבי עינייך, את העיניים שלך, את הדמעות שלך, אל תתלי את הביטחון שלך בבני אדם. אוי ואבוי מי שסומך על בני אדם. צדיקה לפעמוד בית בבא בתרא, מן דרחיץ לאון דלדי לאון, מן דמודה לאון נופיל בידאון, מי שמודה לרשעים נופל בידיים של הרשעים. מי לנו גדול מיוסף הצדיק שבטח בשר המשקים, ובסוף וישכח שר המשקים את יוסף, ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו, כי כנגד גזחרתני זכרתני. ומה כותב שם הרש"י? ארור הגבר אשר יבטח באדם. אז אוי ואבוי, לכן אמר, עשה בי עינייך,
אל תתלי את העיניים שלך כנסת ישראל באובמה עם אח שמו וזכר זכרו לא ישאר ממנו שרידו פליט וילכו כפרה עלינו, ואל תתלי את העיניים שלך באומות העולם שיעזרו לך או בבני אדם שיעזרו לך. הסבי עינייך כנגדי, תבואי אליי, כנס לבית כנסת, קבל איזה קבלה, שים איזה מטבע לצדקה, לא משנה כמה, אחד המרבה, אחד הממית, דפי עמוד בית ברכות, קוף יהוד עמוד א' מנחות, ותקבלי את לעצמך, תבואי תתפללי, תצפי, תיחלי, תקווי אליי, ואז ממילא אני אענה לבקשותייך. אחר כך אמר, שינייך כעדר הרחלים, הרחלים ש... עלו מן הרחצה, מה השינייך? כותב הרב חידה עליו השלום, אומר רבנו חיים יוסף דוד אזולאי, אומר, תדע לך שלמה שיבח אותה בשיניים, שעם השיניים שלה עושה בירורי קדושה למאכל. כשבן אדם אוכל, הוא מברר את הניצוצות קדושה שנמצא בתוך המזון. אז ממילא יש בזה מעלה גדולה שבן אדם צדיק שהוא אוכל, אם זה אחד עם הארץ או איבא אבוי, דף ממתת מסכת פסחים, עם הארץ אסור לו לאכול בשר. למה? כי כשאוכלים בשר, אני לוקח את הנשמה המגולגלת בבשר והופך אותה מחי, שזה בהמה, למדבר. אבל אם הוא עם הארץ, הוא אוכל בשביל התאוות שלו, הוא מוריד את הנשמה מחי לצומח. לכן עם הארץ אסור לו לאכול בשר. אבל אדם שהוא תלמיד חכם, הוא יודע לאכול בקדושה, בתארה, תפתחו רבנו יוסף חיים פרשת בהר, שנה ראשונה עוד ג', שהראשונים היו עושים בידוי לפני האוכל, ואומרים איזה דברי תורה על השולחן, כמו שלמדנו באבות פרק ג' למשנה ג', שלושה שאכלו על שולחן אחד ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים, אבל שלושה שאכלו על שולחן אחד ואמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו משולחנו של מקום. זה השולחן אשר לפני אדוני. השולחן יעיד עליהם בבית דין של מעלה, אבן מקרטיזה, כפיס מעצי ענינה. אז ממילא, השיניים הם סיוע, כלי קודש שמסייע לי לברר ניצוצות קדושה. לכן איך מברכים? שבן אדם שאוכל הוא רעב ורואים אותו אוכל, מה מברכים אותו? לסובה, לסובה ראשי תיבות, לתקן שורשו במקום העליון. שאתה אוכל בשביל לתקן את הניצוצות שיש באוכל. הרבה נוסף חיים כותב שאפילו את הקליפות ואת העצמות לא יסלק עד אחרי ברכת המזון, שברכת המזון מועילה לברר את הניצוצות שעוד נשארו בתוך הפסולת. לכן השינייך כעדר הרחלים, השיניים שלך זה כמו עדר של הרחלים שעלו מן הרחצה, עלו לרמוז לניצוצות קדושה שעולים אחרי שרחצת אותם בכוונות שלך. יש, לא יודע אם אתם יודעים, ליהודי יש למד בית שיניים, לערבי יש למד דלת שיניים, ערבי יש לו 34 שיניים, תבדקו את זה, תחפשו איזה ערבי יש פה הרבה ברחובות, תגיד, תפתח את הפה, או תמיד הם פותחים את הפה עם מחשימה. אז יש לו 34 שיניים לערבי, וליהודי יש 32 שיניים. בעיניי זה תימה, איך זה יכול להיות. אבל ככה זה, שתמשים, תספרו, תבדקו. וגם המעניין, שגם לחמורים יש 34 שיניים. וזה אמיתי, זה לא סתם עכשיו בדיחה. גם חמורים יש להם 34 שיניים. ועכשיו אתם תבינו מה שהוא אומר להם. שבו כאן עם החמור, עם הדומה לחמור. למה הם דומים לחמור? לאלה 34 שיניים וגם לאלה 34 שיניים. מסכן החמור, שהחמור נעלב כשאתה ממשיל את הערבים לחמור, אז החמור מסכן נעלב. אז זה גם אמר בשר חמורים בשרם, אבל זה כתוב על המצרים. אבל גם המצרים הם ערבים, מצרים משמעאלים גם כן הם ערבים ממחשימה. אז זה שינייך כעדר הרחצה, זה שינייך לרמוז לך על השיניים, למדבט שיניים. כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך. אז מעניין, הוא כבר חזר על הזה, על השבח הזה, כבר היינו בשבח הזה באיזה שיעור, והסברתי את זה באיזה אופנים, עכשיו אני רוצה להסביר את זה באופנים אחרים, בפנים אחרות. הגמרא לומדת בדף כ"ז במסכת חגיגה, בדף י"ט במסכת עירובין, אומרת הגמרא, כפלח הרימון רקתך, מלמד שאפילו ריקנים שבח מלאים מצוות כרימון, רקתך לשון ריקנים, כפלח הרימון, רימון זה רימון כמובן, כמו שיש הרבה גרגירים ברימון, כן יש הרבה מצוות אפילו לפושעי ישראל. וככה דרשה הגמרא, אפילו ראי קנין שבח מלאים מצוות כרימון, דרשה דומה תמצאו גם בזוהר חדש דף קוף ב' וגם בזוהר משפטים בדף קוף עמוד א', ולפי זה כשאני קראתי את זה הייתי בתימה. מה הוא אומר? אפילו ראי קנין שבח מלאים מצוות כרימון, אז הם לא ראי קנים, הם לא ריקנים. עוד פעם, מה הוא אומר? אפילו ריקנים שבח מלאים מצוות כרימון. אז אם הם מלאים מצוות כרימון, אז הם לא ריקנים, אז הם מלאים מצוות כרימון, אז אין ריקנים.
אחר כך ראיתי שרבנו יוסף חיים בבן יהוידע גם הוא מקשה את הקושיה הזאת. תפתחו שם מה שהוא כתב לתרץ. לעניות דעתי התירוץ הוא פשוט, יש אדם שהוא לומד איך לכוון במצוות, ויש אדם שהוא עושה מצוות מצוות אנשים מלומדה, ולכן שתיהם מלאים, שתיהם מלאים, רק זה מלא עם כוונה וזה מלא במעשה בלי כוונה. ולכן אמר אפילו ריקנים זה אלה שהם ריקנים מהכוונה, הם עושים מצווה בלי כוונה, מלאים מצוות כרימון. מצד המעשה הם מלאים מצוות כרימון, מצד הכוונה הם ריקנים. לכן אמר אפילו ריקנים שבך, אלה שהם לא יודעים לכוון, אז הם מלאים מצוות כרימון מצד המעשה, הם עושים מעשים גם בלי לדעת. וקיים עלן זה לגנאי נדרש, כי מצוות צריכות כוונה. כך פוסק מרן סימן חץ סעיף חץ, וגם בסימן סמך סעיף קטן ד' ושם זה עיקר הסוגיה, וגם בסימן תף קוף פי ת' סעיף חץ, כותב מרן שמצוות צריכות כוונה. גם הרב מרדכי אליהו עליו השלום בשאלות ותשובות מאמר מרדכי בחלק א' סימן ב', גם הוא כתב שמצוות צריכות כוונה. שבט הלוי חלק ד' סימן ת', וציץ אליעזר חלק ז' סימן ד'. כל המקורות האלה כתבו שמעיקר הדין אדם צריך לכוון במצוות. תפתחו את הביאור הלכה בסימן סמך סעיף קטן ד' שהוא מחלק בין מצוות דאורייתא לדרבנן. מצוות דאורייתא חייב כוונה, מצוות דרבנן לא חייב כוונה. אבל איך שלא יהיה, הביאור יצא מתוק. אפילו ריקנים שבח מלאים מצוות כרימון. אם הם ריקנים, איך זה יכול להיות שהם מלאים מצוות כרימון? אלא ריקנים מצד המחשבה, הכוונה, ומלאים מצוות מצד המעשה. 60 הם המלאכות, 80 פילגשים ואלומות אין מספר. כותב הזוהר בתיקונים דף קוף מם ד' וגם בזוהר חדש קוף י' ז' עמוד ב' וגם בזוהר שמות דף ה' ודף י' ד' 60 הם המלאכות, אלא 60 מסכתות של הש"ס. 80 פילגשים, 80 ספרי אגדה. לא יודע מאיפה רבי שמעון הביא את המספר הזה, אין לי מושג, אבל אם הוא אומר שיש רק 80 ספרי אגדה, אז הוא יודע מה הוא אומר רבי שמעון. אז 60 הם המלאכות, זה 60 מסכתות, 80 פילגשים, 80 ספרי אגדה, ועלומות אין מספר. כותב שם הזוהר, הלכות אין מספר. למה יש בלי סוף הלכות שהזמן גרמן ועוד מתחדשות, הלכות בלי סוף כל הזמן. הזוהר בתיקוני הזוהר, תיקון דף י' עמוד ב', וגם בזוהר חדש דף מ' ב', ביאר, עלומות אין מספר, עולמות. עולמות אין מספר, להקדוש ברוך הוא יש אין סוף עולמות. מה שאנחנו יודעים שיש אצילות בריאה יצירה עשייה, זה רק מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להבין, אבל יש עולמות יותר מסערות ראשו של אדם, בלי סוף עולמות, עולמות על גבי עולמות. אז זה העולם הזה, איך כותב רבנו ארי, עולם הגלקסיה שלנו נקראת שביל החלב, והיא רק גרגיר חול בים הגדול של הקדוש ברוך הוא. אנחנו אפילו לא יודעים כמה עולמות יש, ולחשוב שכל כך הקדוש ברוך הוא כל כך עסוק, ועדיין יש לו זמן להקשיב לנו ולמלא כל צורכנו ולשמוע תפילתנו. אחר כך אמר אחת יונתי תמתי, אחת היא לאמא ברא ליולדתה. אם יש זבד הבת, אז אבי הבת לוקח הרב את התינוקת, ואז הוא פותח קודם כל בפסוק, אח יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה, והוא אומר אחת יונתי תמתי אחת היא לאמא. זאת אומרת נולדה בת רק אחת, לא רוצים יותר. אבל אם זאת כבר הבת השנייה או השלישית, או אולי גם השביעית, גם אפשר, עד ממילא הוא לא פותח באחת, היא לא יכולה להיות אחת כבר, יש יותר, לכן הוא פותח ביונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה. אין בזה כל כך הלכות בזבד הבת. שבת ראשונה, שבת שנייה מביאים קצת כיבוד קל לבית הכנסת, והרב הוא הגדול של המשפחה, תופס את התינוקת, הוא קורא לשם בבית כנסת, והאישה אומרת כמובן את הברכה שהיא אומרת מעזרת נשים הגומל, והרב מברך את הילדה ומברך גם את המשפחה שירבו ממנה נחת, שהבחורה הזאת תהיה צנועה ונעימת הליכות, ומברך גם את היולדת, ואז ממילא יש בזה נחת רוח. יש עוד, מה זה אחת יונתי תמתי? עם ישראל נמשלו ליונה, מה יונה לא מחליפה בת זוגה לעולם? אף ישראל לא מחליפים את האלוהים שלהם לעולם. ועוד, מה זה ברא ליולדתה? שישראל הם זרע טהור בלי ערבוב של גויים. ברא מלשון בר, נקי, צח, צלול. אותו דבר, ברא ליולדתה, זה עם ישראל שלא מתערבבים בגויים. אין גויים לעם ישראל. לפי זה היה קושיה. יעקב אבינו, יש אפרים ומנשה. את מי הוא מברך? את אפרים או את מנשה? את שתיהם. אבל את מי הוא רוצה לברך יותר? את אפרים. אפרים הוא הקטן או הגדול?
הקטן, מנשה זה הגדול. מה הוא אומר לו? ידעתי בני, ידעתי, אולם אחיו הקטון יגדל ממנו וזרעו מלוא הגויים. אז משמע, למי ראוי לברכה יותר? מישהו יותר, נכון? למרות שהוא קטן בגיל, אבל הוא עתיד להיות זרעו מלוא הגויים. אז מה פתאום יעקב לוקח את הברכה מעשיו? מי יש יותר בעולם, נוצרים או יהודים? לכאורה יש יותר בעולם נוצרים, נכון? זה צאצא של עשיו. אז מי ראוי לברכה? עשיו. אתם איתי? עוד פעם, יעקב אבינו מה הוא אומר? הוא אומר יש את אפרים, יש את מנשה. אפרים זה הקטן, מנשה זה הגדול, אני רוצה לברך את הקטן. למה? כי זרעו יהיה מלוא בגויים. כי אפרים עתיד להיות הרבה מספרית, כמותית, הוא עתיד להיות הרבה יותר. אז מגיעה לו הברכה. ככה אומר יעקב, מנמק ליוסף, למה אני מברך את הקטן? כי מגיע לו יותר. כי הוא עתיד לגדול יותר, מספרית, כמותית, יהיה יותר מאפרים. למרות שהוא הקטן, אני מברך אותו. אני הקשיתי, אם זה ככה, אז מה פתאום יעקב לוקח מעשיו את הברכה? הרי אם מישהו יותר מספרית, כמותית, לא ראוי הברכה, אז לעשיו ראוי הברכה, כי יש יותר נוצרים בעולם מאשר יהודים. אז זה קושייה גדולה. אלא, הזוהר כבר תירץ, בזוהר תרומה קופסה מחדל עד עמוד ב', שאפילו שיש הרבה נוצרים בעולם, הם מעורבבים עם אומות שונות. אז ממילא אין הרבה נוצרים בעולם, זה לא טהור, זה לא נוצרים טהורים, זה נוצרים שהתערבבו עם ערבים, עם צ'רקסים, עם בודאים, עם כל מיני אומות. אז אין אומה, כך כותב הזוהר, יותר רבה בעולם כמו ישראל. כי ישראל, הוא כותב שם הזוהר, שזה האומה הכי גדולה. היית כשאנחנו רואים שאנחנו לא האומה הכי גדולה, אנחנו האומה הכי גדולה, טהורה, נקייה. כל האומות מעורבבות, אז זה צ'ילי מילי, זה לא באמת שזה אומה גדולה. לכן אם זה ככה, יעקב צריך מגיע לו הברכה, שהוא לקח את הברכה מעשיו. למרות שעשיו לכאורה הוא מספרית יותר מאיתנו, יעקב לוקח את הברכה כי מגיע לו הברכה, כי עם ישראל הם יותר נקיים. חוץ מזה שכתוב על עשיו, קטון אתה בגויים, בזוי אתה מאוד, נכון? קטון אתתיך בגויים. אז ממילא עשיו נקרא קטן, אז אין בעיה שיעקב אבינו עליו שלום לקח לעשיו את הברכה. עוד מאמר, אחת יונתי תמתי, זה עם ישראל ששומרים אמונים. ראו הבנות והשרוע, זה המלאכים שהם משבחים את ישראל. הם נקראים בנות. עם ישראל נקראים בנים, כי אנחנו עושים חיל בקדושה, כמו גבר, כמו בן, ולעומת זאת, המלאכים נקראים בנות. אז זה ראו הבנות ושרוע. אחרי זה מלאכות ופילגשים אל אומות העולם ויעל אלוה. אז גם אומות העולם מודים במעלה של ישראל, גם המלאכים מודים במעלה של ישראל. ועוד אמר, אחת יונתי תמתי, מה השבח יותר גדול, אחד שלומד תורה או אחד שעושה גמילות חסדים? ודאי שתלמוד תורה כנגד כולם, נכון? כך למדנו בדף ת' במסכת מועד קטן. לכן אמר, אחת יונתי תמתי, הקדוש ברוך הוא באיזה נשמה משתבח? איזה נשמה היא אחת? שיונתי תמתי, זאת שלומדת תורה. יש הרבה בנות, מלאכות, פילגשים, יש הרבה בעם ישראל, פותחים תלמודי תורה, פותחים בתי כנסיות, פותחים בתי מדרשות, יפה. אבל מי הוא לומד תורה? יותר גדול מכולם. לכן המערכת יונתי תמתי זאת הנשמה שעוסקת בתורה, וכל השאר בנות, מלאכות, פילגשים, כל השאר זה עם ישראל, אנשים מעם ישראל שעושים מעשים טובים, שנותנים צדקות, שמכניסים קלה וחתן, שעוזרים יתומים לאלמנות, אבל הם לא לומדים תורה, כמו נשמה שלומדת תורה הרבה יותר גדולה. לכן אמר, אחת יונתי תמתי, זאת נשמה שלומדת תורה. מי זאת הנשקפה כמו שחר? יפה כלבנה, ברה כחמה, איומה כנגדלות. אז תראו ראשי תיבות, שחר זה שין, לבנה למד, חמה חץ, נגדלות נון, ראשי תיבות שולחן. שולחן ראשי תיבות, שחר, לבנה, חמה, נגדלות. לרמוז לך שאיפה הבן אדם ייבחן אם הוא, אם הנשמה שלו יפה כלבנה, ברק החמה, איפה הבן אדם ייבחן, איפה? על השולחן שלו. אם הוא אוכל כמו מלחמת גוג ומגוג, אוכל, שותה, לא מספיק, אתה לא מספיק להגיד שלום עליך, רבי כבר גמר את הצלחת. והוא הולך, תביא עוד, ותעביר את הפולקה. והוא אוכל שם עוד, ושמים לו עוד בצלחת, ממלא את הצלחת שלו, והוא הולך על גחון, הולך על הבטן שלו, אז זה לא בן אדם קדוש. איך באו לגאון חידה פעם, אמרו לו, הרב, הגיע איזה רב, רבי, מקובר חדש כאן לעיירה, אפשר לקבל ממנו ברכות או לא? אמר להם הגאון חידה, אמת, אומר לכם, לא מכיר אותו.
אם אני אגיד לכם לא ללכת, יכול להיות אני מונע טוב מבעליו. ואם אני אגיד לכם כן ללכת, יכול להיות אני עובר על עבודה זרה דבר, שהגמרא אומרת שמה לפני עיוור לא תיתן מכשול, ואתם הולכים לפני איזה רבי אחד שהוא שלי מילי. לא יודע. אז אמרו לו, הרב, אז איך נדע? אמר לכו תראו איך הוא אוכל. אם כשהוא אוכל הוא מלחמת גוג ומגוג, זה לא רבי. עליו נאמר גם תבן גם מספור רב עימנו. זה מעלה השם כל שיעור רבי. זה לא זה סתם. אבל אם הוא אוכל על שולחנו באופן מאופק, באופן מנומס, באופן מרוסן, אז ממילא זה רבי שאפשר לבקש ממנו ברכה. לכן, מי זאת הנשקפה כמו שחר? יש מי שאמר, הכל רומז על הגאולה. הגמרא הירושלמית בדף ד' עמוד ב' מסכת ברכות, הגמרא אומרת על רבי שמעון בן חלפתא ורבי חייא, שהלכו פעם אחת בלילה ופתאום ראו איילת השחר. איילת השחר זה זמן הרבה לפני עלות השחר, זה לפני עלות השחר, זה כבר השמיים מתחילים לקבל גוון אחר, אבל זה לפני עלות השחר. ואחר כך ראו את עלות השחר, ואחר כך את עינת החמה, ואחר כך החמה כבר עלתה. אמר לו רבי חייא לרבי שמעון בן חלפתא, כך גאולתם של ישראל, בהתחלה עולה עד כמעה כמעה, עד שיביא הקדוש ברוך הוא את הגאולה במלוא עוזדה, במלוא הכוח, אז יבקע כשחר עורך. אז ללאט לאט, אותו דבר הפסוק הזה רומז. מי זאת הנשקפה כמו שחר? לבנה, חמה, נגדלות, נגדלות פירושו אור חזק מאוד. אז ככה הגאולה של עם ישראל, לאט לאט, כמעה כמעה, ואז ממילא אנחנו מצפים לגאולה. ועוד לא אמר מגדלות, אמר נגדלות. אז בא לרמוז לך, למה באות נון? לרמוז לגאולה האחרונה. הגאולה האחרונה לא תהיה כמו גאולת מצרים. גאולת מצרים, השכינה גאלה אותנו. שלח נא ביד תשלח. שלח נא, אותיות נא, תשלח באותיות יד. שלח נא ביד, ויהיה עד נות, א' ד' נון י', זה השם של השכינה. והיא תגאל את עם ישראל. כי בחוזק יד הוציא השם אתכם ממצרים. בחוזק יד חיזק את אותיות יד, והכניס אותם לאותיות נא, ואז מיד ונן יד נות, והמלכות גאלה אותנו, השכינה גאלה אותנו ממצרים. אבל לעתיד לבוא לא ככה. לעתיד לבוא השכינה לא תגאל אותנו, הבינה תגאל אותנו. זה שכינה עליונה, זה מקום הרבה יותר גבוה. ואז ממילא הבינה שנקראת שופר גדול, שהיא נקראת שופר גדול, ועליו אנחנו מתפללים תקבל שופר גדול לחירותנו. זה הבינה, אנחנו לא רוצים גאולה מהמלכות, כי אחרי גאולה מהמלכות יש עוד שעבוד. אנחנו רוצים גאולה שתשבור את כל המנעולים, לכן מתפללים תקבל שופר גדול לחירותנו. אז הבינה, כמה שערים יש לבינה? כמה שערי בינה? 50 נון שערי בינה. ועל זה רמז איומה כנגדלות. למה נגדלות ולא מגדלות? מם זה מלכות. אנחנו לא רוצים גאולה מהמלכות, רוצים גאולה מהנגדלות, נון, מהבינה שיש לך, נון שערי בינה, נון שערים. לכן אמר נגדלות, וזה בסוד הראינו נפלאות. למה דווקא נפלאות? נפלאות בנון זה גם כן רומז לעתיד לבוא. אחר כך אמר אל גינת אגוז ירדתי לראות ביבי הנחל. מה האגוז הזה? אי אפשר לאכול את התוך שלו, את המוח של האגוז, את הפרי של האגוז, אי אפשר לאכול, אלא אם כן אתה שובר את הקליפה. זה לא כמו פרי אחר שאתה מקלף את הקליפה. זה לא תפוז, זה לא אתרוג, זה לא שמקלפים רק קליפה. באגוז צריך לשבור, לשבור את הקליפה. ככה התורה שנמשלה לאגוז. אי אפשר לזכות לכתר של תורה אם אתה לא שובר את התאוות שלך. לא מספיק רק לקלף אותם. כשאתה מקלף את הפרי, אז אם הפרי יכל לדבר, היה כואב לו. קלפו ממנו את הפרי. לא פעם היה לבן אדם, היה לו איזה אור יבש, אז הוא קלף את האור היבש שלו. זה כמו לקלף, זה לא כזה נורא. אבל שבירה, לשבור, זה הרבה יותר כואב לפרי. אותו דבר גם כאן. לא מספיק רק להסיר, לקלף ממך הרבדים של התאוות. לא, צריך לשבור את התאוות. זה מדרגה הרבה יותר קשה. אז לכן התורה נמשלה לאגוז. מה האגוז זה? צריך לשבור את הקליפה כדי לאכול את התוך. ככה האדם, כדי לגדול בתורה וליהנות מהצוף שיש בתוך התורה, מהפרי, מהמוח שיש בתוך התורה, הוא צריך לשבור את התאוות שלו. כמו שראינו על רבי שמעון בר יוחאי, שהיה במערה כל אותם שנים ושבר את התאוות שלו. תפתחו למד ג' במסכת שבת, בגמרא הירושלמית שביעית בדף חפ"א או דף עין ב', תלוי איזה דפוס יש לכם. תיקוני הזוהר, בדף הראשון של תיקוני הזוהר, זוהר חדש בדף עין ג', הקדמת הזוהר דף י"א עמוד ב', שכל בכל המקורות האלה
האלה כתוב שכל מה שזכה רבי שמעון לכל מה שזכה היה בזכות זה שהוא שבר את התאוות שלו, הרס כל את כל הגשמיות שלו כמעט לגמרי. זה היה רבי שמעון. אבל אדם שרוצה לגדול בכתר של תורה צריך להיות ככה, לשבור את התאוות. לכן אמר אל גינת אגוז ירדתי. בזוהר חדש דף כ"ג ראיתי שהוא כתב אל גינות גינת אגוז ירדתי, זה הקדוש ברוך הוא שירד לגן עדן שנקראת גינת אגוז. כך כותב הזוהר חדש, בדף כ"ג. אבל הפך זה ראיתי בזוהר בראשית, בדף י"ט. שהזוהר שם כותב שגינת אגוז הכוונה היא חלות של הקליפה שנמשלו לאגוז. מה האגוז הזה יש לו קליפה אהבה? אבי חלות, חלות הקליפה, זה, יש שם קליפה קשה מאוד בהיכלות של, של הסתרה אחרה. אז פעם אחת כתוב שזה גן עדן, פעם אחת כתוב שזה חלות של, של הקליפה. לא משנה, אלה ואלה דברי אלוהים חיים. יש עוד הרבה ביורים על הפסוק הזה. תפתחו את הזוהר בראשית דף מ"ד, זוהר שמו דף ט"ו, זוהר חדש ק"א, זוהר משפטים ק"ח, זוהר פיקוד ר' ל"ג, ושם נתן כל מיני ביורים מתוקים ויפים על הפסוק הזה, אבל כמובן שזמננו קצר ואני לא יכול לפתוח את כל הביורים האלה. גינת אגוז ירדתי, סופי תיבות זית, גינת תף, אגוז זין, וירדתי יוד, סופי תיבות זית, לרמוז לך שגינת אגוז זה העולם הזה שהוא כמו גינה של אגוז. אדם ירדתי, הנשמה ירדה לעולם הזה שלא תשכח למה היא ירדה. למה מי שמרבה בזיתים, אומרת הגמרא בסוף אוריות י"ג, מרבה בזיתים מביא לו שכחה, מרבה בשמן זית מביא לו פיקחות. הבא משכח, ברא מפקח. הבא זה הזית עצמו, משכח את הלימוד. ברא זה מה שיוצא מהזית, כמו הבן יוצא מהאבא גחה, השמן זית יוצא מהזית, מפקח. רוצה את הבן אדם חכם, כמו שלמדנו בדף פ"ה עמוד ב' מנחות. וילך יואב תקוע ויקח לו אישה חכמה. שואלת שם הגמרא, וכי יקח אישה טיפשה? ודאי יקח אישה חכמה, אלא ללמד אותך שבתקוע היה שבט אשר, ועל שבט אשר מה כתוב אצלו? תובל בשמן רגלו. אז כיוון שהיה להם שמן זית מצוי, חוכמה מצויה להם. לכן אל גינת אגוז ירדתי, סופי תיבות זית. לומר לך, את הנשמה שירדת לעולם הזה, תיזהרי לא לשכוח, זית רמז לשכחה. אל תשכחי לשם מה באת לעולם הזה, באת כדי לעבוד את השם יתברך. שלא תשכחי מה המטרה שלך, לאסוף מצוות, לא להימשך אחרי תאוות של יצר הרע. אז אגוז רומז גם לתורה. עוד מצינו שאגוז רומז לתורה בגמרא בדף ס"ז עמוד א' בגיטין. איסי בן יהודה שיבח את רבי טרפון, גל של אגוזים. מה אגוז זה אתה נוטל? אגוז אחד נופל כל הגל כולו. אף רבי טרפון שאלת אותו שאלה בהלכה, מביא לך ראיה מההלכה, מהמדרש, מהאגדה, מהראשונים, מהאחרונים, היה סיני ועוקר הרים רבי טרפון. לא ידעתי נפשי סמתני? סמתני, זה לא כתוב לי פה עם ניקוד. סמתני מרכבות אמין עדיב. תראו איזה ביאור מקסים כתב הבן איש חי על זה, איזה ביאור יפה. בזה נסיים. הבן יוסף חיים בביאור שלו אבן שלמה על שיר השירים כתב שאנשי כנסת הגדולה מה עשו? לקחו את המילים וצירפו מילים. עכשיו במילים, בצירופים של המילים של התפילה יש כוונות מאוד עמוקות, כמו שכותב הנפש החיים בהקדמה ל-י"ב. יש הרבה סודות מהמילים הפשוטות של התפילה, תקע בשופר גדול, צמח דוד עבדיך וכו' וכו'. כל הדברים האלה יש בזה דברים עמוקים. אבל לא רק זה, הם גם הרכיבו על המילים האלה כוונות שאדם צריך לכוון. זאת אומרת, הגוף של התפילה, המילים זה גוף והכוונה זה נשמה. לא כך אמר להם רבי אליעזר, תפילה בלא כוונה כגוף בלא נשמה. אז יש כאן מעשה של מרכבה. אחד זה התפילים, המילים עצמם, שתיים זה הכוונות שהרכיבו אנשי כנסת הגדולה על המילים. אבל יש אדם דרוויש, אדם פשוט, הוא לא יודע את כל הכוונות האלה. אומר הרב בן איש חי, אם הוא לפחות אומר את המילים האלה כמו שצריך, הנשמה שלו מבינה. הוא לא מבין, הנשמה מבינה ועושה את הפעולה למעלה כמו שצריך, לא ידען. על זה אמר, לא ידעתי נפשי, לא ידעתי. אפילו שאני לא ידעתי, אני לא יודע את הכוונות האלה שצריך להרכיב על המילים. נפשי, סמתני, נפשי זאת ששמה את הכוונה. אני לא יודע, אבל הנשמה מבינה. במה היא מבינה? מרכבות. את ההרכבה הזאת של הכוונה על המילים שעשו אנשי עמי נדיב, זה אנשי כנסת הגדולה שהיו נדיבים, עמי מהעם שלי, אנשי כנסת הגדולה שהם עמי נדיב, שהם העם שלי, שהם נדבו לעשות את התפילה הכי מוצלחת והכי משובחת על הצד היותר טוב שיכלו לעשות. ועוד ביאור אחרון ובזה נסיים.
מה זה מרכבות המנדים? לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מביא עננים גדולים, ואנחנו הולכים לרכוב על ענני שמיים, כמו שכתוב אצל דניאל. ויש מי שאמר, יביא נשרים גדולים, וכל הנשרים האלה, ונשאתי אתכם על כנפי נשרים. אז כל הנשרים האלה, אנחנו נרכב עליהם לעתיד לבוא להר הבית. מה, שיהיה גי גדולה מאוד שם. אז ואם הוא מחוץ לארץ, גם לא צריך לופטנזה ולא אל על ולא שום דבר. מחוץ לארץ, יכול להיות אני אהיה במיימי, אני לא יודע, אולי אני אעביר שם הדרשה ויבוא משיח. אז הקדוש ברוך הוא יזמן לי את גרוגרו. זה נשר גדול, ואני עולה על הנשר ישר להר הבית. איך שאתה משם, ממיימי ישר עולה להר הבית. לכן אמר, מרכבות, לעתיד לבוא, אנחנו נרכב על העננים, או נרכב על נשרי שמיים, בזכות מעמי נדיב. זה אברהם אבינו שהיה נדיב, עם אלוהי אברהם, דף ג' עמוד א' בחגיגה. לכן זה אנחנו מחכים, ולזה אנחנו מצפים. יראו עינינו וישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן.